אבל אני כן רוצה לדבר באמת על הריפוי בצלילים, על המדע, התדר והגוף, ואיך בריאות מתקיימת רק בתדר גבוה. אז קודם כל חוקי היקום הם תדר משיכה ותהודה. את זה אנחנו יודעים, ובאמת טסלה דיבר על זה שאם אנחנו רוצים להבין את העולם, אנחנו צריכים להבין ולהתחיל לדבר במונחים של אנרגיה, תדר והדהוד. אני מור ליברמן, אני נטורופטית, אני מתמחה בתדרים ותודעה ומלמדת את כל מי שרוצה לבוא וללמוד את הדברים האלה, כי זה ידע מאוד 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 גדול. קודם כל צריך להבין מה זה תדר. תדר בעצם הוא סליל שאנחנו לא רואים, הוא מלא מלא במידע, אור מבחינת הקבלה, והוא בעצם חלק מהתדרים מסוגלים להתפרש אצלי בגוף על ידי מערכת העצבים המרכזית, המוח, אבל הם מגיעים אליו דרך חמשת החושים, חוש המישוש, השמיעה, הראייה וכן הלאה. ואם אנחנו מדברים על התדרים של הצלילים, אני אישית יותר אוהבת את התדרים של הצלילים, כי קודם כל, גם הראייה וגם השמיעה הם התדרים הגבוהים יותר מבחינת הרצים, הם משפיעים יותר, אבל עיוור לצערנו לא יכול ליהנות מצבעים, וחירש כן, ההדהוד, התהודה של הצלילים היא מורגשת בחומר, ולכן גם חרשים רוקדים לצלילי הבאסים על הרצפה, וזה מדהים לראות את זה. וגם בתוך המכלול הזה שנקרא תדרי הצליל, אנחנו מחלקים את זה לארבע קטגוריות. לטבע, ששם אנחנו מקבלים הרמוניה והרקה וצבעים ורוח והמון המון תדרים מהטבע. גם את התדרים הבינאריים, שבעצם זה שינוי ישיר של גלי המוח, כי אוזן מקבלת צליל אחד, אוזן שנייה מקבלת צליל שני, והמוח מפרש ביניהם ומייצר פעולות. ויש לנו את הסולפז'יו, שזה תדרים של איזון אנרגטי מדהימים מדהימים, שאני ממליצה לכל אחד להתחיל להשתמש בהם. הם נמצאים דרך אגב ביוטיוב, לא מומלץ אבל אפשרי מהיוטיוב, ומי שרוצה לדעת איך מוצאים אותם, אז יש אצלי מדי פעם בקבוצה הכללית שלי, יש הרצאות אחד לחודש, חודשיים, הרצאות ללא עלות על הדבר הזה לגמרי. והביו-רזוננס, שזה תדרי הגוף שלנו, כן, גם הם שייכים, ואנחנו מכירים את המכונות שמסנטזים ומראים לנו כל כך הרבה דברים על הגוף שלנו, על הגיל הביולוגי שלנו, על סרטן, על כבד שומני, על כל כך ויטמינים שנספגים, על מיקרוביום מאוזן כזה או אחר, וכל זה אנחנו רואים דרך המכשירים, גם הם שייכים לתדרי הקול. ומהביו-רזוננס אנחנו גם מבינים שאם אנחנו מסנטזים כל דבר שהוא חי בתוך הגוף שלי, אז גם רגשות, תחושות, אמונות, גם הם תדרים. ובואו נדבר רגע על איך מטפלים. אני שואלת אתכם, לשנייה ככה, איך אנחנו מטפלים באבנים, בגושים שפיריים, בגושים שומניים, ברפואת המערב? אז קודם כל באבנים, גם פה רפואת המערב לקחה את הידע מרפואת התדרים, שהיא רפואה ישנה מאוד, אני לא מחדשת לאף אחד שום דבר, אני רק מביאה את מה שישן ואת מה שחדש, ומגבשת עולם שכולנו אמורים להכיר, אבל לא מכירים אותו מספיק. ועם אבנים באמת יושבים בבית חולים, ומרסקים את האבנים האלה עם אולטרה סאונד. אולטרה סאונד גם מאבחן וגם פורק אבנים. אולטרה סאונד, צלילים עילאיים. ורפואת הצלילים באמת נותנת קרקע רבה לרפואת התדרים, גם רנטגן וכולי. אולטרה סאונד כמו שאמרת, ואת אותו דבר אנחנו יכולים לעשות גם בלי הרפואה הכללית, ולעשות את זה דרך הרפואה המונעת, עם טופים, עם כלי נגינה כאלה ואחרים, ועל כל זה אני בהחלט מעבירה חומר. וההדהוד של והשפעת התדרים השונים על הגוף בעצם יוצרת גם ריפוי על ידי הרפיית מתח והנזקים שלו, ופריקת אנרגיה דחוסה, והפגת כאב, ויצירת חיוניות ואיזון לחולים עם אנרגיה ירודה, וכמובן עד כדי כך שאנחנו, כמו בתדרים הבינאריים, ממש רואים פיתוח של מצוינות ושיפור זיכרון, חיוניות וריכוז עד כדי טלקינזיס. עכשיו, איך אנחנו יכולים לרפא בצלילים?
קודם כל אמרנו, יש את המכונות של הביו-רזוננס שעושות אבחון מדהים, הן מאבחנות סרטן בשלב אפס, מינרלים וויטמינים חסרים, מצב המיקרוביום, מערכות בגוף, חומצה בסיס, גיל ביולוגי, רמות וסוגי רעלנים בגוף, רגישויות ועוד ועוד ועוד, ותוצאות האבחון נותנות לי אישית בקליניקה מענה ישיר לאיך ומה עליי לטפל כדי להגיע לאיזון וריפוי מלא. כנ"ל גם, אני אוהבת להגיד את הנמסטה, שזה מין קיצור דרך כזה לנשימה, מדיטציה, ספורט, טבע והעלאת התדר. והפוטנציאל העתידי הוא שמתוך הדברים האלה אנחנו ממש רואים בזמן האחרון את המדבדים וקפסולות ריפוי תדרים ומדבקות תדרים וכל מיני דברים שמתעסקים עם תדרים,